הזוהר הקדוש דף היום משיעור השקפה. אנחנו למדנו היום, לומדים היום פרשת פנחס, עמודים, איזה עמודים היינו? איך? קופסה מרגימל, קופסה מחי, למרות שהפלגנו קצת הלאה היום במראות הסולם. מה למדנו היום במראות הסולם? ראינו את הצורה שבה צריכים להתנהג עם הכבד ועם הלב. הכבד, הוא לוקח את כל אדם, לוקח את כל הכוח של המאכל אחרי שאכלנו ועשינו בירור בפה, בשיניים, בירור ראשון, בירור שני בקיבה ובצטומחה, והעברנו את כל המאכל, את כל המפגש עם המציאות לדם, למשהו נפשי. כשעברנו אותו למשהו נפשי, אז את הנפש הזה צריכים להקדיש להשם. כשזה משהו נפשי, זה כבר נוגע לאדם. ואז הדמים האלה באים דרך הכבד. הכבד מקבל את כל הדמים, וצריך להביא אותם ללב, שהלב הוא מבחינת המלכות. כך עשיו צריך ללכת להביא ציד לאביו. מהו הציד הזה שהוא צריך להביא לאביו? הוא אותו צייד, או שיהיה גר דה חוכמה או וג דה חוכמה. רבקה הצדקת שרואה שהלב צריך לקבל הערה, אז היא יודעת שהכבד לא יכול לתת לו הערה אמיתית. כי אם הכבד היה נותן לו גם את הדם התמה, הוא היה מקבל התקף לב. כשלוקחים איזושהי הנפשה, שהיא הנפשה לא ראויה, אז ההנפשה הזאת היא פוגמת. ויש איתה, בהנפשה הזאת, בעיה שהיא יותר מדי חזקה. מה זאת אומרת? כשההנפשה הזאת של האדם נוגעת רק לפרטיות שלו, אז הרצון גועש בתוכו. אבל משהו צריך לעצור את זה. אז יש משהו שעוצר את זה אצל הרשעים, ויש משהו שעוצר את זה אצל הצדיקים. מה שעוצר אצל הרשעים זה נקרא מרה, שהיא מקבלת, היא נקראת הנקבה דה זכר. יש את הנקבה שבזכר עצמו, ויש את הנקבה שהיא הנקבה הכללית, כמו של האדם. גם לזכר יש את הנקבה שבזכר עצמו, ויש את הנקבה שהיא כמו אשתו. אז הנקבה שבזכר עצמו נקראת מרה, והנקבה, כמו אשתו, נקראת תחול. התחול הוא בחינת לילית הרשעה, והמרה היא בחינת המלכות שנמצאת בסם עצמו, שהוא הכבד. והמרה הזו עוצרת את האדם מכעסו, שגם לזה הוא צריך לעשות איזשהו גבול. זה כאשר עדיין הרשע נשלט. איך הוא נשלט? מקבל איזשהו התקף לב קטן ואומר לו הרופא, אתה לא יכול לכעוס כל כך הרבה. אז הוא מתחיל לעשות תרגילים לא לכעוס. למה? הוא אומר, זה דומה לים. בים, הכבד הוא כמו הים. בים הגלים גואשים. וכאשר הגלים גואשים, אז צריך את המרה שיכול, שעוצרת את הגלים מזעפם. אם אבל עולה על גדותיו ונהיה לו הוריקן, שוטף את כל המקום, אז הוריקן הזה, או הוריקן זה בים? צונמי. צונמי, אז היה צונמי, וכל הגלים, המים, שוטפים בזעפם את כל המקום. וזה מקום שצריך לזהירות גדולה ממנו. לפעמים גם הרשע מת בזעפו. כך אדם בכעסו קם עם משתי היין, כמו המלך. קם עם אשתי היין, קם עם יינה של תורה, ובכעסו הורס הכל. אז בדרך הרשעים גם אותם עוצרת המרה. המרה, הכבד, הורג את הגדולים בכעסם, והלענה, סליחה, שהיא נקראת מרה כלענה, ואילו התחול שהיא לילית הרשע, היא הורגת את הקטנים, דהיינו בדיכאונם. כאשר הוא מגיע כבר לדיכאון מתוך זה שהוא כעס כל כך ולא מגיע לכלום, אז מי שהורגת את הקטנים, זה נקרא לילית הרשע.
שהם מייללים, אין לי זה ואין לי זה, ואין לי ההוא והוא לא טוב לי. למה? כי הנקבה רוצה לתפוס אותם בכלכלתם, במה שאין להם, אז היא מביאה אותם לדיכון ובזה היא הורגת אותם. אז יש מי שהורג את האדם דרך הלענה, מר לו וקשה לו בגאוותו. הוא רואה שגאוותו מדירה אותו מבני אדם, שכפי שאומר עליו הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור במדור אחד. מה יעשה האדם? אומר, יש לך גם דרך אחרת. מה הדרך? תקשיב לשכינה הקדושה. הלב שפועל רק עם דמים טהורים, הוא נקרא שמה שעוצר אותו, כמו שהחול עצר, כך השכינה עוצרת. והשכינה עוצרת את האדם בדרך תורה, ואומרת לו, בדרך תורה, כשאני עוצרת אותך בדרך תורה, אז אתה עוצר בגלל שאכפת לך מהמטרה קדימה, מהיחד, מהערך. מה שעוצר את האדם בדרך תורה, זה שהוא רוצה להיות אדם ערכי, שהוא פועל איזשהו אידיאל. כדי שהאידיאל הזה יתחזק באדם, והוא יוכל לפעול עם האידיאלים שלו, שהאידיאלים זה הלובן, המטרות קדימה, האהבה, הרצון ליתר דבקות, שזה בא מהנשמה, שהנשמה היא חלק אלוקה ממעל, והיא בחרה ביתר דבקות. אז כשהלב מתגייש בדמים שקיבל מהמפגש שלו עם המציאות, שהמפגש, כמו שאמרנו קודם, עבר את הלעיסה כדי שיכנס שיש שייך לאדם, שיש שייך לנפשו, עבר גם בעיץ תומכה, כדי שיוכל להעביר את זה לבחינת דם. ואחרי שזה הגיע לדם, יש בזה דמים טהורים ודמים טמאים, אז הכבד מעביר את זה ללב, והלב מקבל את הדמים הטהורים. עכשיו צריך לנהל את הדמים הטהורים. אני עושה דברים טובים, אבל גם את הדברים הטובים האלה צריכים להיות למען הדבר הטוב. הוא אומר, אני עוזר לבני אדם, אבל למה אתה עוזר להם? האם למען האידיאל של דבקות בהשם, או בגלל האתיקה החברתית? אם זה בגלל האתיקה החברתית, אז עדיין זה נשאר בלב ולא קשור למוח, כי לא קשור לנשמה. הנשמה צריכה להיות דבוקה בתכלית, ביתר דבקות. לכן צריך לעשות זיווג בין המוח לבין הלב. ולכן הלב שואף, הלב האמיתי, שואף לזיווג עם המוח, דהיינו עם הלובן שבמוח. המוח נותן את מבחינת החסדים ללב, כדי שהלב שהוא בטבעו אש, שהוא קו שמאל, לא יישרף, אפילו אם הוא עושה דברים טובים, אבל הוא עושה דברים רק חיצוניים, הוא צריך את המוח. והמוח מעביר לו את זה דרך החותם, שהחותם עובר לריאות, ודרך כנפי הריאה עושה מלאכיו רוחות, הוא נותן את החסדים ללב, כך שהלב יוכל לעשות זיווג עם ההתקררות של החסדים, שמכוונים אותו להרגיש בצורה נכונה. והזיווגים האלה נעשים הן בלב והן בפה. בלב נעשה הזיווג שהשמאל הוא השולט, ובפה נעשה, בדיבור, נעשה הזיווג כאשר מה ששולט זה המוחין. וככה האדם צריך להתקדם כדי לפעול את הדרך הראויה לזיווג בין המוחין לבין הלב. כשהלב עושה את הזיווג הראוי, אז זה נקרא מפתחה, שמקבלים את האור חוכמה עם החסדים, וזה י' כ' ו' כ' שמזדווג עם עדנה שהיא המלכות, אז נעשה זיווג של השם י' כ' ו' כ' עם עדנה בתוכו, שהוא בגימטריה אמן, שאז זה משיג את בחינת האמונה. עוד צריך ללמוד את התנועה הזאת שעושים בקנה, דרך טבעות הקנה, איך עושים את התנועה הזאת של חיבור בין המוח ללב, זה נלמד בעזרת השם בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה.